אני מוניר, מורה לטכנולוגיה בחטיבת ביניים ומנהל אתר בית ספרי. אקטיביזם חברתי ברשת. נושא ששינה את פני העולם. העולם השתנה. היום אנחנו רואים עולם אחר ממה שהיה לפני 20 שנה. אני עד לשינוי שקרה. הגיל שלי עד לדבר. לדעתי הדבר קרה כאשר מהירות העברת המידע ברשת גדלה, והיא היום מהירות אדירה מאוד להעברה של חומר בתוך הרשת. ואתה היום יכול להוריד אנציקלופדיות שלמות בשניות, כמות אדירה של מידע, סרטונים, חדשות, וזה שינוי אדיר. הדבר השני שהוא חשוב בהעברת מידע ברשת, שהחשיפה של החברה לכל מה שקורה בעולם, כמעט העולם נהיה שקוף מבחינת ראיית החדשות, ראיית כל מיני התרחשויות בעולם, מהפכות. הרשת שינתה מדינות, עמים שלמים השתנו בגלל העברת המהפכות קרו במדינות, בגלל העברת האינפורמציה בתוך הרשת, כמו בפייסבוק, כמו האביב הערבי שהוא קרה כתוצאה מהעברת המידע בתוך הרשת. קוראים לי ניזר, אני מורה בבית ספר תיכון ג'ת המשולש. אני מורה למדעי חברה ואזרחות. נתבקשתי על ידי המראיין לדבר על העניין, על התמורות שחלו בחברה, על האקטיביזם החברתי. ובכן, אני מורה מזה 30 שנה, 30 ומשהו שנה, ואני ער לכך ואני עד לכך על השינויים שחלו בחברה בכלל, חברה אוניברסלית, ובחברה הישראלית וגם בחברה הערבית שאני אחד מהפרטים שלה. מי שמסתכל על העידן הנוכחי, העידן שאנחנו חיים בו, זה לא במקרה קראו לזה כפר גלובלי. האוניברסליות בכל מקום. אתה לא יכול לדמיין לעצמך יום שאתה לא נכנס לאינטרנט, לאתרים החברתיים, על מנת לתקשר, לקבוע סדר היום שלך, האג'נדה שלך הפרטית, האג'נדה הקבוצתית, האג'נדה הכלל עולמית. אם אתה רוצה להיות חלק פעיל בחברה, אז אתה יכול, אולי בגיל שלי אני דחיתי את זה שוב ושוב, לא היה לי רשתות חברתיות, אני אמרתי אני אחיה בדיוק כפי שחייתי. התברר שהמשימה כל כך קשה, במיוחד הילדים שלי הם ממש מחוברים לחברות, הם יהיו בעלי הדעה ואנחנו המבוגרים נסוגנו קצת אחורה. על כן, אם אתה רוצה להתמודד, אתה חייב להיות בתור אדם פעיל, בתור אדם אקטיביסטי, בתור אדם יוצר, אתה חייב למלא את הפונקציות החברתיות. על כן, היום יש לנו אימייל, יש לנו קבוצות, יש לנו מערכת סלולרית מאוד מפותחת, וזה לא רק בא כתוספת, אלא זה בא כחלק מההוויה היומיומית. אני שולח את התלמידים שלי לאתרים, הם עובדים בקבוצות, העבודות, אני מורה לאזרחות, שכחתי להגיד, אני מבקש מהתלמידים מטלת ביצוע
אין דרך לעשות אותה אלא דרך הרשתות החברתיות. ההתקשרות בין התלמידים, ביני לבין התלמידים, חלה הרבה פעמים דרך האתרים החברתיים. לכן האקטיביזם החברתי, אם אתה רוצה להיות פעיל, מחנך, הורה, אב, חבר, אתה חייב להתחבר לאיזושהי רשת, לאיזושהי קבוצה, על מנת להיות מעודכן, up to date. האקטיביזם החברתי ברשת הוא מונח שמדבר על שינוי בקהילה לפן החיובי, אם זה על ידי תקשור או התכתבות על ידי הוואטסאפ או על ידי העברת מידע חיובי וחיוני לחברה, כמו פעילויות חברתיות, אם זה בקהילה של מורים התורמים לחברה בהתנדבות, ניתן להעביר מסרים על ידי הוואטסאפ או הודעות שונות לתרומה בחברה ובסביבה הקרובה. ולפי דעתי זה דבר חיוני לכל אדם אם הוא משתלב או ניתן לו להשתלב ביישום השינוי הטכנולוגי. שלושה נושאים. הנושא הראשון הוא למידה מרחוק, ובמיוחד בשעת חירום. זהו נושא מאוד חשוב, היום הוא נושא מדובר ומושקעת בו הרבה. הדבר השני, אלימות ברשת. היו הרבה מקרים של אלימות בגלל הרשת. כמובן זהו הדבר השלילי ברשת. היו מקרי התאבדויות בגלל שתלמידים הפיצו על תלמידים אחרים מידע משפיל, והיו לפחות 3 מקרים של התאבדויות בישראל. הדבר השלישי, שהוא גם חסרון, הוא התרחקות התלמידים מההורים ומהחיים במשפחה, ואפילו ברמה של יותר גבוהה של סטודנטים ושל מבוגרים שהתחילו להתרחק מחיי החברה, הדיבור בין אישי, וכל אחד יושב עם המכשיר שלו, וזה שינוי אדיר, והוא לדעתי שלילי, לא חיובי. הרשת ממשיכה לגדול, השימוש באפליקציות גדל, ואנחנו לא יודעים לאן זה מוביל. אולי בעתיד התלמידים לא יצטרכו ללכת לבתי ספר והלימודים יהיו מרחוק. אולי סטודנטים באוניברסיטאות לא יצטרכו ללכת למרצים. חלק מהדברים קורים, בינתיים הם פורום קטן, אבל זה קורה. אני אישית חוויתי חוויה של קורס מתוקשב מרחוק, עם בחינה, עם ציון, ולאן אנחנו נגיע, הגבול הם השמיים, ואנחנו מקווים רק לטוב ובהצלחה. תודה רבה לך.